הלקוחות והפציינטים שלכם מאוד עסוקים. הם קמים ב-6 בבוקר, מרתיחים מים, מצחצחים שיניים, לוקחים את הילדים לגן, רצים לעבודה, עושים הפסקה קצרה, ארוחת צהריים, חוזרים לעבודה, מחזירים את הילדים מהגן, גולשים כמה דקות בפייסבוק, מבשלים משהו טעים, מנקים, מסדרים, לומדים, וחוזר היום הבא. אין להם זמן לחכות 40 שנה על קו הטלפון, ואין להם זמן לדבר במהלך היום. אם המרפאה הפרטית שלכם תהיה מספיק אטרקטיבי, הם ינסו לפנות זמן בשעות הערב. אז הם ישאירו הודעה בערב, או שהם יעברו לעסק הבא בתור. אבל אתם לא צריכים יותר תנאים ושטיקים לתקשר עם הלקוחות שלכם בשעות מאוחרות. אנחנו משרתים את העסקים והחברות שלכם עם כלים משוכללים, כמו זופים, לייב צ'אט, מסנג'ר וזנדסק, עם נציג חי אנושי באתר האינטרנט שלכם. אנחנו אוהבים ממש לתקשר עם הלקוחות שלכם בצורה מוגזמת. יש לנו אפשרויות מתקדמות, כמו לשמור טקסטים שמוכנים מראש, מערכת CRM שיודעת לשמור את מאגרי הלקוחות שלכם. הכל בשביל לתקשר בצורה הכי טובה עם הלקוחות שלכם בשעות הנוחות להם. Small Talk, שיחות קצרות ולעניין. אם אתם רוצים להגדיל את המחירות שלכם או את אורך חיי הלקוח, להאריך את נאמנות לעסק שלכם, לזכות בליבו של הלקוח, דברו איתנו, אנחנו Small Talk מדברים קצר ולעניין, זמינים, מהירים וחכמים. וכמובן בצ'אט אנושי אונליין תמיד. Small Talk.